שוב שומע, אני עושה איזה כתבה על איזה אחד קסנר, הוא היה כאילו בזמן של השואה כאילו איזה ראש הממשלה של היהודים של הונגריה. והוא כאילו היה שואה, ואז הוא מציל איזה 1400 יהודים, ואני כזה, איזה אידיוט, תציל את כולם, כאילו, מה הקטע? ואז הוא כזה בא לארץ, ואז כאילו כולם עצבניים אליו, והיה איזה אחד גרינוולד, והתחיל להגיד לכולם קסנר פויה, קסנר פויה, ואני כזה, יו, איזה לחוץ, מה זה אידיוט? ואז עושים משפט לקסנר, כאילו עושים משפט לגרינוולד, עושים משפט לקסנר, ואז רואים שקסנר בסדר, ואז אומרים שקסנר לא בסדר, ואז פתאום אנשים רוצחים את קסנר. ואני כזה, יו, תרגיעו, מה זה אידיוטים? בחור צעיר, היית שם, אז תשתוק. ואיתנו באולפן עורך דין יוסף תמיר, בנו של עורך דין שמואל תמיר, משפט הדיבה המפורסם שהפך למשפט קסנר. כמובן, עורך דין שמואל תמיר, זכרו לברכה. יוסף, שלום שבאת לאולפננו. תשמע, וזה בא בתזמון מדהים. לפני שבוע ציינו את יום השואה, יום שחברת הכנסת מרב מיכאלי לאחריתו אמרה, יום קסנר אינטנסיבי מאוד עבר עלינו, ואימה הדליקה נר בכנסת ישראל כניצולת שואה לזכרו של קסנר. אני מניח שזה היה בהזמנתו של יושב ראש כנסת שהוא איש תנועת הליכוד. כלומר, מה התחושה, אומנה כבנו של שמואל תמיר? התחושה היא תחושה קשה. אגב, קסנר לא היה ניצול שואה. בטח לא ביתו, כי נולדה אחר כך סיום המלחמה. אבל זה לא הנקודה. אני חושב ש... זה בעיניי היה, וכתבתי את זה לאחד העיתונים, כמו להניח צלם בהיכל. בעיניי האיש הזה היה משתף פעולה עם הנאצים במובן הכי עמוק והכי מובהק של המילה. ולהנציח דווקא את שמו בכנסת ישראל זה דבר שלדעתי לא יעשה, לא יעשה. ולכל הפחות הוא שנוי במחלוקת עמוקה, גם אנשים שסוברים אחרת ממני. אבל זה בעצם השאלה, אולי קסנר הוא בעצם רק, אתה יודע, זה המסמר האחרון, אבל כאילו הוא מסמל משהו הרבה יותר. כשאביך יצא למלחמה הזאת, הוא היה יצא גם למלחמה פוליטית, איש אצל לשעבר, והוא מתגייס לעזרתו של מלכיאל גרינוולד, מי שמוגש נגדו כאמור, תביעת הדיבה, זה הזדמנות שלו גם לחשוף בעצם את פשעי מפא, את העובדה, נדמה לי אורי אריאל אמר את זה לפני שבוע, הוא אמר, וכולם כעסו עליו שהממסד, הצד הציוני לא ממש טרח ובניסיון להוצלת יהודי אירופה. זה הייתה הסיבה, זה היה קסנר עצמו או כל השיטה? ללא ספק מה שאתה אומר, אמרת בחלק הראשון של הדברים מאוד מדויק. המניע העיקרי והדבר החשוב יותר והגלובלי יותר שאוויר רמו לנב, זה לבוא חשבון עם שלטון מפאי על הפקרת יהדות אירופה בשעתה הקשה. והמעט מאוד שנעשה, אם בכלל, כדי לנסות לעזור, לא שאפשר להציל המון, אבל לעשות משהו. אבל פה התעסקו ברפתות, בבחירות, בדברים החשובים. המודעות של מה שקורה להמונים זה דבר שהרבה פחות העסיק אותם. הם התעסקו באותה קבוצה סוציאליסטית, אידיאולוגית לפי תפיסתם, וזה מה שעניין, הדברים האחרים היו בסדר חשיבות את זין ברשימה. יש לי שתי שאלות עובדתיות שאני נורא רוצה לשאול אותך, כי שמעתי את מרב מיכאלי חוזרת ואומרת אותם כמה פעמים בסביב יום השואה. האחד שיד ושם, לפי יד ושם, מספר האנשים שקסנר הציל הוא 20,000. והשני שמדינת ישראל שלחה אותו חזרה להעיד והיא אפילו שילמה על זה, ובארכיונים נמצאה הקבלה. סוכנות. אז אני אגיד על זה כמה דברים. ראשית, אותם נאצים שקסנר העיד לטובתם, זה ארבעה נאצים בכירים מאוד. זה אחרי המלחמה, צריך להגיד. אחרי המלחמה. וחלק גם נודע, חלק נודע רק בשנות ה-60 שהוא העיד לטובתם, ולא במשפטה, ולא בערעור, בעליון. עכשיו לגבי העובדה שהוא נסע במימון כזה או אחר, של אחד מהגורמים הציוניים, יכול להיות שזה נכון. יכול להיות שזה נכון, לא פוסל את זה. אבל כשקסנר צריך לזכור העיד בפני ועדת החקירה בלונדון, בשנת 45, בשנת 45, אז הוא ידע להגיד שמדובר בשלושה פושעי מלחמה נאצים בכירים. הוא הפך את אורו כשהוא העיד בשנת 48 במשפטי נירנברג. כך כשהוא נשלח, יכול להיות שהוא נשלח אכן בהסכמת או בידיעת המוסדות הציוניים. או בעידוד. אבל לא בידיעה שהוא יבוא וייתן עדות, אני מקווה שזה המצב, לא בידיעה שהוא יבוא וייתן עדות לטובת הנס קרומי, הרמן קרומי, הנס יוטר, דיטר וסליצני וקורט בכר,
שעמדו גבוה מאוד ברנקינג בממסד הנאצי. זה נאצים, דיטר וצינאצי, זה אדם עם דם יהודי על הידיים, ממש. כלומר, דם נטף מידיו, וגם דברים שלא ידענו, לא ידענו. היום בספרים שיוצאים זה, שקסנר עצמו היה כנראה מודיע, עוד לפני הכיבוש הגרמני של הונגריה, מודיע של הנאצים, ואחר כך מסתובב בשנה האחרונה של מלחמת העולם השנייה, מסתובב בברלין ובווינה, נוסע עם פושעים נאצים, מספק להם סוג של הליבי. אז אוקיי, לא שופטים אדם שנמצא בידיים של ציפונים שחיות טרף כאלה, אבל גיבור הוא בטח שלו. אבל מורכב, אני לא יכולה לפחות אומרת. הוא לא מורכב. גיבור חייראל שיוציא ליהודי. הטענה המרכזית שיוצא ליהודי. הטענה לגבי ה-20 אלף. משפט אחד, אני חייב משפט אחד. הטענה היא... אתם עושים עוול לקסנר שאתם שמים דווקא אותו במרכז, כי קסנר הוא דוגמה להרבה הרבה מנהיגי יודנראטים לפניו, שאסור להגיד קסנר השם והיודנראטים בסדר. אוקיי, משפט אחד רציתי להגיד, מה זה לא מעניין, לולא יודנראט אי אפשר היה להשמיד מיליונים. קשה ללמד את זה פה. אני יודע שקשה, ולכן משפט, לכן לדעתי, מפאי כל כך נלחצה ממשפט קסנר, ולכן אומרת אמא של מרב מיכאלי, סוזי אמרה לנו ברעיון לרדיו, אמרה לי ברעיון לרדיו, היא אמרה, מי ששלח את הרוצחים של קסנר היה בן גוריון. עכשיו, זה לא אני אמרתי, אני לא יודע, אני לא יכול להוכיח את זה. זאת אומרת, אמא של מרב מיכאלי, צריך לומר, אחרי שנתיים הם שוחררו כולם בחנינה. הוא היה מבוכה גדולה. אני גם חושב יותר מזה. תגיד לי אם אני צודק. יכול להיות שגם משפט הרצון להביא את אייכמן, הצורך של הממסד הציוני, היה בגלל הדבר הזה. כי מצד שלי, רק להזכיר, אני מתנצל שאני משתלט פה על הדיון, זה בוער לי לא פחות. המוסד הישראלי ומדינת ישראל השתמשו בפושעים נאצים בכל אותו זמן וקרתו איתם הסכמי שיתופי פעולה. תראה, עולה השאלה למה הסירו את השמירה על קסנר 24 שעות לפני הרצח שלו. זו שאלה אחת שלו. והיא שאלה חשובה. אני נזהר מתיאוריות קונספירציה, אבל יש גם שאלה מי היה לו אינטרס שקסנר יפסיק לדבר וישפוך את האינפורמציה שידועה לו, שביחה את הממסד באותה תקופה במבוכה גדולה מאוד. הרי המשפט הזה יצר מבוכה קשה מאוד בממסד של מפאי. אבל אין ספק שההקשר הוא ההקשר הרחב מעבר לקסנר. ההקשר הוא ההקשר הרחב. ויתרה מזלה של ההנהגה שמשפט השואה הראשון, וזה משפט השואה הראשון, היה משפט קסנר ולא משפט אייכמן. ואם שמים לב, משפט אייכמן בעצם זה המשפט של נאצי יחיד. כולם אוהבים לחזור ולהדגיש את זה בשנות ה-70 במיוחד. איפה היו כל השאר? מה קרה עם כל השאר? למה הפסיקו את המרדף אחריהם כמעט? לא תפסו אף אחד. וגם במשפט... למה לדעתך? וגם במשפט אייכמן שאבי... תגיד, למה לדעתך? וגם במשפט אייכמן שאבי ביקש לחקור את קסנר, גם שמה לא נתנו לו ולא אפשרו וקטעו אותו בקטעים שהוא עיד. למה? למה מדינת ישראל הפסיקה לדוף? שהוא היה פוליטי, משפחה שלה פוליטית. שיגיד. אני מאמין שהיה פה רצון לקבל את השילומים, את הכספים, לא לרדוף אחרי הנאצים, להשלים עם גרמניה הרבה יותר מוקדם מכפי שצריך היה, ולעזוב את המנהיגות הגרמנית, ולא לרדוף אותה, שזה בעיניי פשע מוסרי גדול מאוד העניין הזה. כן, לחוכמה קטנה מאוד לטוס עם F-16, F-15 מעל אדמת פולין. ולקחת כסף גרמני, הרבה כסף גרמני. עזוב, היינו חייבים את השילוב. יכול להיות שהיינו חייבים, אבל אנחנו לא היינו חייבים לקנות חיטה מקורט בכר, למשל. דווקא ממנו. ולסחור איתו בהיקפים עצומים ונרחבים. כן, מישהו רצה פה כסף. אנחנו יודעים, לא? עורך דין יוסף תמיר, תודה רבה שבאת. תודה רבה, חג שמח.